כתוב מה העונש של המשה מעשרותיו, הרי האדם צריך לתת מעשרות, נכון? אסור להשות את ה... כתוב הרי ואיש ואיש את קודשיו לא יהיו. אמר רבי יוחנן, הגמרא מביאה ברכות שמה, שמה איפה שמה? הגמרא בסמך ג' שמה, סוף מעשרת ברכות כמעט, בפרק תשיעי, הרואה מקום שנשאו בו נשיאים לישראל, שמה הגמרא מביאה למה נסמכה פרשת סוטה לפרשת תרומות ומעשרות. לומר לך, כל שיש לו תרומות ומעשרות ולא נותנם לכהן, הרי תרומות ומעשרות נותנים לכהן והוא לא נותן, אדם לא נותן תרומות ומעשרות לכהן, בסוף מה הוא צריך? הוא נצרך לכהן על ידי אשתו שנעשה צוטה. הרי שהאדם חושד באשתו שנעשה צוטה, את מי הוא צריך? הוא צריך את הכהן. הרי מי בודק את העניין? הכהן שמוכים את שם השם בשביל השלום, כן, הרי בודקים אם היא חשד בה, כן, נותנים למים, ואז אם הייתה תאורה ולא עשתה זה, כן, אז כתוב שהיא נברכת, מתברכת בפרי בטן, כן? היא מתעברת. ואם לא, אז היא מקבלת עונש הזה, כן? היא... מה שזה, אז... אז כתוב, ויש את קודשיו לא יהיו, אם אדם משה את המעשרות שלו, מה כתוב בסוף הוא צריך לכהן? הרי מי נותן את המעשרות? אתה נותן לכהן. אבל אם אתה לא נותן את המעשרות, אז מה קורה בסוף? אתה צריך את הכהן. בגלל זה הסמיך פרשת סוטה לפרשת תרומות ומעשרות. הגמרא אומרת, מה הסוף של מי שלא נותן את מעשרותיו לכהן? הגמרא לא מבארת מה אותו אדם כן... אם כן, אם הוא כן נותן את המעשרות, אז מה זה, כן? אם תאמר שמאבדם וזרוק על מהים, עטו בשופטן יסקינן. הרי האם יש איזשהו טעם לאבד את המעשרות? ואם הוא אוכלם לך, אז אין גודל הענש כל כך כגודל החטא, כי הרי באכילתו עובר על איסור של שום מיטה בידי שמיים. כן? וכן על איסור גזל. כי הוא צריך לתת את זה אסור, כן? הוא צריך לתת את זה לכהן, זה חמור לפני הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בגמרא בחז"ל, בסנהדרין שם, הגמרא מביאה בק"ח, שלא נחתם גזר דינם של אנשי דור המבול, אלא על הגזל, אלא על הגזל. כתוב כל מה שבאו הזה בדור המבול עם נוח, שבא, כתוב שמין שבמינו וכל הזה, כן? וגזלו אחד השני, היו חומסים, גזל וזה, כל מה שעשו בדור עם נוח. מה השלושה דברים שדיברה הפרשה על גרשום, מה יעשו להם לעשות? רגע, שנייה, נסיים לנו. לנדור? נדר זה דבר חמור מאוד, כן, רגע, שנייה, רק נסיים את זה. אמרנו על עוון הגזל. לכן אדם שלא נותן את המעשרות לכהן, אז זה גזל, זה דבר חמור. לא נחתם גזר דינם, אלא באנשי דור המבול, אלא על הגזל. אז כן, רואים שזה חטא גדול הגזל. האם לחטא גדול די בעונשו זה סופו שנצטרך לכהן? את מה? הרי בסוף, הרי אם הוא לא מביא את המעשרות לכהן, אז הוא צריך את הכהן לגבי האישה שנסתרה, כן? שהיא קינה לה, לגבי סוטה. מי הזה? כהן, נכון? הוא בא לכהן. כמו שאמרנו בגמרא, מסכת ברכות בסמרים, יש את הגמרא שם, גם מסכת סוטה שם. אז לכן דייק רבי יוחנן מישהו אמר, והוא לא נותן לכהן, אם הוא לא נותן לכהן, הוא לא נותן אותם. בסוף מה הוא צריך להגיע לכהן? על ידי סוטה שהסתתרה, נחשדה שהיא בחלילה בזנות, ואז הוא צריך לבוא לכהן. כי מי הרי בודק את זה? הכהן. הוא נותן לה משקיעות מהמים. ואמרנו, אם היא צדיקה ולא היה כלום, אז היא מתברכת בפרי בטן. מי זהו שאתה אומר? סליחה, לא הייתי איתך. מי זה שאתה אומר שבא? אמרנו... אותו בן אדם? אותו בן אדם שחושד באשתו שהיא נסתרה עם מישהו והוא קינה לה, זה מסכת סוטה. אז הוא צריך לבוא לכהן. אז אמרנו, מה נשמח, מה קשור פרשת סוטה לתרומות ומעשרות? מה הקשר בין זה לזה? מה קשור? למה נשמחה פרשת סוטה לפרשת תרומות ומעשרות? לומר לך, כל שיש לו תרומות ומעשרות, והוא לא נותן לכהן. הוא לא נותן, הוא עובר על גזל, סופו נצטרך לכהן על ידי אשתו, שהוא חושד בה שהיא הזינתה, היא נעשית סוטה. הוא בא אליו בדרך אחרת. בדרך אחרת, או בדרך אחרת, הבנת, עכשיו יפה מאוד. לכן דייק רבי יוחנן לומר, ואינו נותנה לו כהן. הוא לא נותן אותה, מה? הוא לא מעכב את הכהן מעבור לקראת בו. כשנהיין בלשון רש"י נבין, הרי מה רש"י אמר? רש"י הרי על הגמרא שמה. יוני עזב ושבתה. רש"י שם מביא בברכות ס"ג, שנראה, לעיין בדברי רש"י, הוא גם כן רמז לכך בקוצר אמרים. רש"י בלל את הדברים בקוצר אמרים כדרכו. הרי מה רש"י אמר? רש"י אמר שמעכב קודשיו אצלו, והוא לא נותנה לכהנים וללוויים. הוא לא נותן לכהנים וללוויים את התרומות ומעשרות. הוא לא נותן. מה רש"י אומר? דקדק לומר מעכב. מי שידקדק בלשון רש"י, מה כתוב? שמעכב קודשיו אצלו, והוא לא נותן לכהנים לוויים, שמעכב. הוא דקדק לומר שהוא מעכב, שהוא לא נותן לכהן. הוא לא אמר גוזל, מעכב. כי כאשר יבוא הכהנים לקחת את המגיע להם, אז הוא לא ימנע זאת מהם. אז ככה יש לדקדק בדברי רש"י, דברי רש"י מדוקדקים. כן?